טוב, בפרשת השבוע שקראנו, פרשת בעלותך, אנחנו מוצאים את הציווי של בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. זה מה שאנחנו קראנו בפרשת השבוע. זה מאוד מעניין ולא כולם שמים לב לזה שהפרשה של העלאת נרות במנורה זה הפעם השלישית שזה מוזכר הפרשה שלנו. בפרשת תצווה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך קטית למאור להעלות נר תמיד. בפרשת אמור, אחרי פרשת המועדות גם כן. וידבר משה את מועדי השם אל בני ישראל, יש פרשת המועדות, ואחרי זה צו את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך למאור להעלות נר תמיד מחוץ לפרוכת העדות וכולי. ממש כמעט אותם מילים. ציווי שני, פרשת תצווה, פרשת אמור ופרשת בעלותך. שלוש פעמים שהתורה מספרת לנו על המצווה של הנעת הנרות. מה העניין בזה? אז הדברים שנאמר אותם עכשיו, בדברים שהם קצת מורכבים שכלית לקלוט את המורכבות של זה, אבל זה אפשרי בהחלט. מסורת בידינו שספר יצירה מיוחס לאברהם אבינו. אברהם אבינו כשהוא מסתכל על הבריאה הוא מחלק אותה בצורה מעניינת, הוא אומר עולם שנה נפש. עולם זה תיאור בעצם בצורה פשוטה למרחב, מה שיש. שנה שהבריאה היא בנויה כתהליך. רגע ועוד רגע ועוד רגע ועוד רגע. זמן. זמן זה בריאה. ונפש. נפש זה אדם. אדם זה היצור היחיד שיודע לחבר מרחב לזמן. חיה היא כל רגע נתון היא על ראש של סיכה. כל מה שיש זה עכשיו וזהו. אין היה ואין עתיד. יש רק הווה. היא לא מבינה תהליכים, היא לא מבינה זמן. אצלנו כל המבט שלנו על הבריאה הוא כזה, אנחנו קולטים את המרחב של הזמן, תהליכים שקורים. הייתי צעיר ועכשיו אני לא צעיר ואני מתבגר ומה יהיה ומי היה ומי יהיה. זה תפיסה של זמן ומרחב ביחד. זה רק אדם יודע לחשוב ככה. עולם שנה נפש. אם אני יודע שהמשכן הוא בעצם תבנית של העולם, אנחנו מוצאים שהבונה של המשכן זה היה בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, ושכתוב עליו רש"י מביא, זה חז"ל, שיודע היה בצלאל, הוא היה מבין את האותיות, יודע את כל האותיות שבהם נבראו שמיים וארץ. בצלאל היה אמור להיות נגר, צורף, מבין במנחות של בניית בית. אנחנו מוצאים בצלאל היכולת המופלאה שלו הייתה, למרות גילו הצעיר, זה שהוא ידע לכוון, לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. מה קשור עכשיו שמיים וארץ למשכן? כי המשכן זה בעצם שמיים וארץ בתבנית של בניין. כל הפרטים של הבריאה, הכל נמצא בתוך המשכן. אז אם המשכן שווה עולם, אז במשכן בעצם אנחנו נמצא את העולם שנה נפש. כמו שבעולם יש עולם שנה נפש, אז גם המשכן, שזה עולם קטן, מושלם. עולם שנה נפש. מלאכות שבת. אנחנו יודעים שאנחנו בשבת שובתים ממלאכה, מצווים לשביתה ממלאכה. למתת מלאכות שבת. למתת מלאכות שבת, מאיפה נלמדות? הן נלמדות ממלאכת המשכן. מה קשור מלאכת המשכן עכשיו לקדוש ברוך הוא שבת היא מלאכת שמיים וארץ, הוא ברא את העולם. אנחנו לא יכולים לשבות ממלאכתו של בורא עולם, אנחנו לא בורא, אנחנו בני אדם. אנחנו יכולים לשבות ממלאכות שאנחנו בוראים עולם. איפה אנחנו עשינו עולם? משכן. מלאכות המשכן זה המלאכות שאנחנו בהם שובתים בשבת, זה הקשר. העולם נברא, העולם נברא בצורה מתוקנת. הקדוש ברוך הוא אין רע יורד מן השמיים. האדם הראשון חטא, הוא החריב את העולם. הוא החריב את העולם, היו צריכים לברוא מעין עולם חדש. העולם החדש אחרי שהוא נחרב זה מתן תורה. במתן תורה חזרו עם ישראל למעלת אדם הראשון קודם החטא. אחר כך הגיע חטא העגל, שוב חורבן של העולם. זה חוזר, חטא העגל זה כמו חטא אדם הראשון, מהדורה שנייה. לפי רוב המפרשים,
הציווי על הקמת המשכן בא אחרי חטא העגל. כביכול, החריבו את העולם, אז צריך עכשיו עולם חדש. ולתקן אותו הפעם, אז בונים עולם קטן שהוא בתארתו נקי ותאור, שממנו יתוקן כל העולם. זה המקדש, זה המשכן. זה עולם קטן שממנו מתפשט האור לכל העולם, וכך כל העולם יתוקן. זה הרעיון של המשכן, שהוא בעצם עולם. וכמו שאנחנו אומרים, בעולם יש עולם, שנה ונפש, אז גם במשכן הזה שאמור לתקן את כל הדבר הנפלא הזה, חייב להיות עולם, שנה ונפש. עד כאן זה הקדמה. עכשיו בואו נעבור את זה לאט לאט. המנורה בעצם מעלים שם נר, נר זה אור, מעלים אור, מדליקים אור. אנחנו נראה שבבריאת העולם, בעצם הדבר הראשון שנברא, זה ויאמר אלוקים יהי אור. ביום הראשון, זה הדבר הראשון שנברא. ויאמר אלוקים יהי אור. אור זה בעצם הדבר שמגיע אחרי שבראשית ברא אלוקים את השמיים והארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. זה ארבע מערכות שחז"ל מעריכים, מעריכים מאוד בארבע מערכות האלה. תוהו, בוהו, חושך על פני תהום. זה ארבע מערכות שהן לא מאפשרות בריאה. זה מערכות של חורבן, מערכות של כאוס, בלגן. איך יוצאים מהתוהו, בוהו, חושך על פני תהום? ויאמר אלוקים יהי אור. היהי אור זה בעצם הדבר שמתחיל לגלות את העולם המתוקן אחרי שיש ארבע מערכות קודמות שהן אנטי עולם. מערכות של בלגן, מערכות של חורבן. מה מפקיע מזה? ויאמר אלוקים יהי אור, ויהי אור. זאת אומרת, האור זה הדבר שבעצם הבסיס לבריאת העולם. פה נברא, פה מתחילה בריאת העולם. הלא דבר הוא, כן, שאנחנו נמצאים, כל אחד מאיתנו הוא מרגיש את עצמו גם בחושך. מה קורה כשנהיה חושך סביבנו? מה נלקח מאיתנו? את עצמנו אנחנו מרגישים גם בחושך. העולם נלקח מאיתנו. פתאום אני רק עם עצמי. אין עולם. תחושה של פחד בחושך זו הבדידות, זו מועקה. פתאום אדם לא רואה כלום. אז אין שום דבר, זה רק הוא. זה מבהיל את האדם. אדם נבהל. כשאנחנו רואים, יש אור, הרי אנחנו בתודעה, אנחנו יודעים שמה שיש באור גם יש בחושך. אבל כשאנחנו לא רואים את זה, האור בעצם נותן את התפיסה של המרחב. זה גם בצורה הפיזית הפשוטה, אור זה נותן מרחב. ככה אני תופס את המרחב באור. בלי אור אני לא רואה. מכאן בוקר מנשון ביקורת. ביקורת תהיה, ביקורת. להעביר ביקורת זה לבקר דבר, צריך אור לראות את זה. ערב זה משון ערבוב, ערבוביה. התחיל טשטוש של המאורות, אתה לא רואה טוב. עמוד נדמה לו כאדם, אדם נדמה לו כעמוד. לא רואה טוב בחושך. חושך, המילה חושך. חושך זה מלשון, ולא חסכת את בנך יחידך ממני. חסכת זה מנעת. בחושך נמנע, החושך מונע מאיתנו משהו. את מה הוא לוקח מאיתנו? את העולם. אתה לא רואה כלום, אין מרחב. אתה לא מתוקשר עם שום דבר, רק עם עצמך. אם כן, זה אך פשוט וברור שאם עולם זה משכן ומשכן זה עולם, אז חייב להיות ביטוי של אור שמגלה מקום, מרחב, במשכן. הציווי הראשון על המנורה זה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו את לך השם את זה היצח, כתית למאור, לעלות נר תמיד, פרשת תצווה היא מגיעה מיד אחרי פרשת תרומה. זה הפרשה של בניית המשכן. בפעם הראשונה מגיע לנו הציווי, כמו, ויאמר אלוקים יהי אור, בריאה, הבריאה מתחילה, אור, מרחב, מקום. לאור יש גם כן ביטוי נוסף של שמחה. אור זרוע לצדיק ולישרי לב, שמחה. רואים שהאור והשמחה מגיעים ביחד. וזה דבר שהוא מאוד מוזר לחשוב מה בעצם מביא אנשים לשמוח. שלמה המלך אומר, לשחוק אמרתי מהולל, ולשמחה מה זו עושה. שלמה המלך רואה אנשים הולכים, אבסוטים, אומר, מה אתם שמחים? זה הוללות, זה לא שמחה בכלל. כי על מה אנשים שמחים? הוא קנה רכב חדש. אבא לי, הרכב הזה מתיישן מכאן והלאה. בסופו לאבד. אדם הוליד ילד.
הילד הזה, זה עכשיו הכנת פוטנציאלית הלוויה, כי הילד הזה ימות יום אחד. כשמולידים ילד, מולידים בעצם סוכת אבלים, חלקת קבר, טרגדיה, משפחה שמתפרקת, זה מה שמכינים פה. הרי ברור שהילד הזה לא יחל לעולם. הילד הזה יוליד ילדים שיהיו יתומים. אז אומר שלמה, לשחוק אמרתי מהולל ולשמחה מה זה עושה, מה אנשים פה שמחים? על מה השמחה? מה נגיד? אדם חושב על הרגע, על עכשיו, עכשיו. לא חושב על העתיד. בקיצור, זה לא שמחה, זה סתם אידיוטים. לא חושב מה יהיה, חושב על הרגע. על מה אנחנו שמחים בדיוק? איפה שמחה מגיעה? איפה שמחה באמת יש לה מקום בעולם שהוא בר חלוף? כי כל דבר שיש פה היה ואיננו. זה עניין של זמן. זה לא יישאר לתמיד. כל דבר. אז על מה אנחנו שמחים? איפה שמחה מגיעה? שמחה מגיעה תמיד על רקע של פריצה של גבול. פריצה של גבולות. כולנו זוכרים שהיינו ילדים בבית ספר, לפעמים המורה או המורה מאבדים שליטה על הכיתה, והילדים מתחילים להתפרע. תמיד הילדים מבסוטים באורות. את החורבן שמייצרים בכאוס הזה, הם עושים המון שמחה. על מה הם שמחים? איפה השמחה פה? איפה תחושת השמחה, העליזות, פורצת, על איזה רקע? כי יש מסגרת, יש משטר, יש כללים, והילד הוא מוגבל, הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. כשהוא עושה מה שהוא רוצה, זה פורץ אצלו בשמחה. זה שמחה, זה פריצת גבול לא טובה. כשאנחנו מולידים ילד, ילד בעצם זה הכפלה של האבא. ברא קרא דאבוע, עובר ירך אמו. העובר זה בעצם הכפלה של ההורים. עד עכשיו הגוף היה מצומצם, פתאום יש עוד אדם אחד מחוץ לי. זה מה זה? זה הכפלה של ה... זה הכפלה של המושג אדם. שבירה של הגבולות. לאדם יש גבולות, גבולות עצמו. כשהוא מוליד ילד, חתונה זה אותו דבר. כשאנחנו מתחתנים, אז אנחנו לא היינו אחד, או שאנחנו שניים. לא, אנחנו אחד יותר גדול. זה פה מגיעה השמחה. בקיצור, שמחה תמיד היא מגיעה על רגע של פריצה של גבולות. יש לנו באמה הצבע והאמה שוחקת. טפח עצב, טפח שוחק. מידות, כמו שנגיד יש, כן, אמה, טפח, זה מידות, כמו שנגיד מטר עצב ומטר שוחק. המושג אמה הצבע והאמה שוחקת זה, יש שתי מידות לאמה, יש אמה יותר קטנה ואמה יותר גדולה. האמה היותר גדולה נקראת אמה שוחקת. מה מצחיק את האמה הזאת בדיוק? שהיא יותר גדולה, הפריצה של הגבול. אנחנו כבני אדם אנחנו מוגבלים. כשאנחנו חשים את המוגבלות של עצמנו, אנחנו נהיים עצובים. רציתי משהו ולא הצלחתי. אני נעצרתי. לא השגתי את מה שרציתי. אנחנו נהיים עצובים. הגבולות, הצמצום, הנשמה שלנו לא לשכוח, היא חצובה תחת כיסא הכבוד, היא אינסופית. נכנסת תוך עולם שהוא כל כולו מוגבלויות. הזמן מגביל אותנו, המרחב מגביל אותנו. המציאות היא מגבילה מאוד. להיכנע למוגבלויות הזו זה עצב. זה עצב. פריצה זה עושר. שלמה מלך אומר, שמח בחור בילדותיך, והיטיבך ליבך בימי בחורותיך, והלך בדרכי ליבך. שלמה מלך אומר לבן אדם, תפרוץ את כל הגבולות. בחור, מה? ילד גדל, מגיע לגיל הנערות, הבחרות, מרגיש שהוא גבר קטן או אישה קטנה. התחושה שמלווה אדם צעיר זה שהוא כל יכול. העולם פרוס לפניו והוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. זה שמחה. הפריצה הזאת, האפשרות, הפנטזיה של אפשרות לפרוץ את כל הגבולות, היא משמחת. אתה אומר שלמה המלך, שמח בחור בילדותיך, והיא תבחה ליבך בימי בחורותיך. והלך בדרכי ליבך ובמראה עיניך. זרום! פרוץ, ודע, אבל תדע מתוק שלי, כי על כל אלה הביאך אלוקים במשפט. התפקיד שלך זה באמת לשמוח ולפרוץ גבולות, אבל אם תפרוץ גבולות שאסור לפרוץ אותם, תדע לך, בסוף מגישים חשבון. ודע, כי על הכל הביאך אלוקים במשפט. ברור מה שאנחנו אומרים, דברים שהם יסודות של החיים, יסודות של החיים. השמחה האמיתית שיש לבן אדם זה כשהוא לומד דבר תורה חדש. זה שמחה אמיתית.
מה קרה? הוא עד עכשיו היה מצומצם, והוא פרץ את גבולות עצמו. משהו מהאין סוף, התורה היא רוחנית. אדם קיים מצווה. קנה דונם במקום הנצח. זה נותן שמחה. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. כך כתוב בפרשת התוכחות. כשאנחנו עובדים את השם, התחושה היא צריכה להיות שמחה. טובים מאורות שברא אלוקינו. יצרם בדעת, בבינה ובהשכל. זה פיוט שאומרים אותו בשבת. שמחים בצאתם וששים בבואם. הכוח המניע של הבן אדם זה, כי הוא רוצה לשמוח, לצאת מגבולות עצמו. אז הוא חושב שהוא ילך לעבוד, אז הוא יעשי כסף שאין לו. הוא יקנה בית שאין לו. וכבר יש לו את הבית הזה, אז הוא ירצה בית עוד יותר גדול. כל הזמן השאיפה היא לפרוץ גבולות. הלאה, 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 הלאה. זה מה שמשמח אותנו. צריך לדעת, פריצה של גבולות חומריים, בסוף קולטים שזה לא משמח בכלל, כי תמיד אתה פורץ גבול אחד, אתה קולט שיש גבול אחר שהוא מגיע אחריו, מיד. הנאות רוחניות יודעות לתת את הפריצה האמיתית הזאת. אנחנו אומרים בחגים, ותיתן לנו השם אלוקינו, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. כאלה אנשים הולכים ברחוב בחג, אחד מברך את השני, מועדים לשמחה. אז ההלה עונה לו זמנים לססון. מה פה המועדים שמחה והחגים בזמנים והססון? מה פה העולם הזה נברא בשישה ימים. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. כי ששת ימים, לא כתוב בששת ימים עשה השם. לא מדובר פה בכמה זמן לקח לברוא את העולם. כי אז היה צריך להיות כתוב, כי בששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. לא כתוב ככה. כתוב כי ששת ימים עשה. כי בכל אלוקים עשה שישה ימים. כל הבריאה כולה, מהיום האחרון עד היום, מהיום הראשון שלה, עד היום האחרון שיהיה, זה הכל בסוד של שישה ימים. הכל נברא במהלך של שישה, שאמור להגיע אל השבע. אל השבת. שבת היא מעין עולם הבא. העולם הבא בעצם זה פריצה של העולם הזה. העולם הזה הוא המוגבל. העולם הבא זה האינסוף. העולם הזה נברא בשישה ימים. המתווך בין העולם הזה לבין העולם הבא, אלה הם המועדים והחגים. שבתות זה מעין עולם הבא. וחגים מה זה? חג זה לא מעין עולם הבא. חג זה המקביל של ימות המשיח. ימות המשיח זה ימים שהם יהיו בעולם הזה. שהם יהיו נקודת התיווך בין העולם הזה לבין העולם הבא, ימות המשיח. זאת אומרת, העולם הזה מתכנס לימות המשיח. זה נקודת היעד, היעד. היעד הוא לצאת מהמוגבלות של העולם הזה, לתקן אותו, התקן עצמך בפרוסדור, כדי שתיכנס לטרקלין. היעד של העולם הזה זה לחיות את העולם הזה בפורמט של ימות משיח, שזה העולם המתוקן. זה יזכה אותנו בכרטיס כניסה לעולם הבא. ולכן זה חמור מאוד מי שלא יזכה לתחיית המתים. יפספס את הדבר הזה. אי אפשר להגיע לעולם הבא בלי ימות המשיח. זוהי נקודת היעד. מועדים, מועד, זה מלשון יעד. זה היעד שאליו אנחנו שואפים. המועדים בעצם זה הפריצה של מערכות הזמן. שמה כל מה ששת ימים ייגמר ונעבור אל הדבר הבא. לכן במועדים אנחנו שמחים. לכן בשבתות אנחנו שמחים. השמחה של שבת זה שיש איזשהו משהו, אנחנו שובטים מצד אחד עם הלכה, ואנחנו כאילו מוגבלים יותר, זה אסור, זה אסור, זה אסור. אבל יש תחושה של שמחה שהיא לא נמצאת בשום מקום. חג הסוכות זה הדבר הכי בולט. עוזבים את הבית הנוח ונכנסים לדלת אמות של סוכה, שחם שמה וצפוף, כיסאות כתר פלסטיק מתנדנדים, מכילה מהכיסאות, השולחנות, הכל נשבר, הכל זה, הכל נופל, הכל נשפח, ויש שמחה, שמחה לא רגילה. ושמחת בחגיך והיית אח שמח, יש שמחה, חג הסוכות, אדם הסוכה, והוא שמח. וזה לא ברור, זה המקום הכי עלוב להיות לאדם. כך אדם, שים אותו, תוציא אותו מהבית, שים אותו בסוכה, הרגת אותו. זה לא משמח באמת. אתם רואים פה את
תחושת היעד, מגיעים למועדים, לזמנים, זו תחושה שהיא רוחנית, פריצה של הגבולות. ברוך אתה עלינו, אלוהי מלך העולם, שהכל נהיה בדברי. הזמן בהגדרה שלו קשור לאור. ביום הרביעי. ויאמר אלוקים, יהי מאורות ברקיע השמיים. להבדיל בין היום ובין הלילה. והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים. כל מסגרת הזמן שלנו של יום ולילה. ימים מרכיבים שבועות, שבועות מרכיבים חודשים, חודשים מרכיבים שנים. שנה זה מעגל של החמה. מסלול של החמה, ארבע עונות. שמש. הכל זה מאורות. החודשים שלנו זה מחושי לבנה. השנה היא שנת חמה. זה מאורות. זמן קשור למאורות, לאור. שמחה קשור לאור. השמחה היא פריצה, פריצה של דבר. הזמן זה מוגבלות של העולם הזה. יש מרחב שמגביל ויש זמן שמגביל. אי אפשר לעצור את הזמן. אנחנו תלויים בזמן. כל דבר זה זמן. שמחה של פריצת מערכות של זמן, כן? זאת אומרת, פריצה מערכות של זמן, היא תהיה מלווה בשמחה. תהיה מלווה בשמחה. זה המועדים. להגיע לנקודות היעד. וביום שמחתכם ובמועדיכם ובראשי חודשיכם. אומר הספרי, מה זהו ביום שמחתכם ובמועדיכם? שמחתכם ומועדיכם. המועדים זה הסמכות. אומר הספרי, על איזה מועד מדובר פה? וביום שמחתכם ובמועדיכם אלו השבתות. שבת זה פריצה מכל המערכות. אתה שובט מכל המערכות, המערכות שבת, מערכות השבת הגשמיות הן מאוד מגבילות, ואדם חש בשמחה, התרחבות. שבת, התחושה של המנוחה זה לא מקובצים. זה היה היום הכי מגביל אמור להיות. אנשים שלא זכו להבין אור של שבת, זה נראה להם שבת בשמירת שבת, זה נראה להם שבת של סבל, הכל אסור, אתה לא יכול, אתה לא יכול. לך תסביר להם שאין יום כזה יפה בכל השבוע. הכל כביכול אסור, אסור, אסור. אסור זה משון אסיר, הזוק באסורים, הוא עצור, הכל עצור. שמחה, שבת. בפיוט בשבת אנחנו שרים מנוחה ושמחה. מנוחה ושמחה, אור ליהודים. מנוחה ושמחה, אור, שמחה, אור. המנוחה זה שמחה, זה אור ליהודים. יום שבתון, יום מחמדים. שומרה וזוכריו הם המעידים, כי לשישה כל ברואים ועומדים. העולם הזה זה עולם של שישה. ביום מנוחה ושמחה זה אור ליהודים. האור זה השמחה. שמחה, אור. הפריצה הזאת היא מתוך מסגרת כששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. בשבת זה דוגמית. לעולם הבא, מאין העולם הבא, מאין, זה התחושה של השמחה. אתם שמים לב על מה אנחנו מדברים? זה דברים שהם עדינים והם גם מורכבים, ואנחנו באיחור גדול, אבל נר המערבי, כן, הגמרא, קרא לכם קטע מהגמרא מסכת שבת, הקשה רב ששת, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד. מחוץ לפרוכת העדות, יערוך אותו אהרון. אהרון הכהן מדליק נר. שאל רב ששת שאלה, וכי לאורה הוא צריך? אתה מדליק אור בבית של השם? מה הוא צריך? הוא צריך מנורה? וכי לאורה הוא צריך? ולא כל 40 שנה שהלכו בני ישראל במדבר, לא הלכו אלא לאורו. עמוד ענן ביום, עוד יש לילה. מה השם צריך? שאנחנו נדליק לו כמה נרות? זה בדיוק העניין עכשיו. מה העניין בזה? אלא העדות היא לבאי עולם שהשכינה שורה בישראל. מה העדות לכל באי עולם? מה ראו במנורה? אמר רב, זו הנר המערבי שנותן בשמן כמידת חברותיה, וממנה היה מדליק ובה היה מסיים. הכהן הגדול היה מדליק שבעה נרות, והיה שם בכל הבזיחים כמות שמן אחידה, שמספיקה לכל הלילה. בבוקר הוא היה מגיע, שישה נרות קבועים, נר אחד דולק. והנר הזה היה דולק עד בין הארבעים של ההדלקה שלה למחרת. הנר היה דולק. שמו בו כמות שמן כמו כולם, והנר המערבי, השמן פרץ את הגבולות של עצמו.
לשמן יש מוגבלות, זה שם כמות של שמן, זה מספיק ללילה, כמו שכל הנרות, כולם נכבים, זה נדלק, אפשר דלוק. זה שימש כל תקופת המשכן, 500 ומשהו שנים, אחר כך כל תקופת בית ראשון, 410 שנה, אחר כך בבית שני, כל תקופת ימי שמעון הצדיק. ואז זה פסק. איבדנו את נר המערבי. הנס הזה פסק. זה חזר בתקופת החשמונאים. נס החנוכה בעצם מה היה? שמעט שמן הספיק לשמונה ימים. שמן של יום אחד הספיק לשמונה ימים. זה היה הנס של מה שפעם היה, תמיד כל יום היה נר מערבי. ששמת קצת שמן שהספיק להרבה זמן. קצת שמספיק להרבה זה פריצה של גבולות החומר. זה סמל, כן, לשמחה. שכינה שורה בישראל. שכינה הכוונה היא זה מעבר לחומר. שעת השכינה, מעבר לחומר, זה שמחה אדירה. אדם שמרגיש קרבת אלוקים, יש לו שמחה. אפילו אדם שהוא נמצא במצב של טרגדיה וקושי, והוא זוכה לקחת ספר תהילים ולקרוא ולהתפלל מעומק הלב, עומק הלב, אם הוא יתכנס לתחושה שהיה לו באותו רגע של מצוקה, אבל לתחושת החיבור הזה, החוויה של הקשר עם בעולם, בורא עולם באותו הרגע, זה חוויה נעימה, לא חוויה טראומטית. להיזכר בתפילה, לא בסיטואציה, הסיטואציה יכולה להיות קשה מאוד, אבל בתפילה, קרוב השם לכל קורא ולכל אשר יקראו באמת, קרוב, קרבת אלוקים לי טוב, הוא מרגיש טוב. תחושה טובה, זה משהו אבסורדי כזה. המצב היה כאוטי, אבל הוא הרגיש טוב. הקרבה הזאת, שכינה שורה בישראל, וראו את זה בנר המערבי, שהוא פורץ את הגבולות של עצמו. אז כנגד הדבר הזה של העולם, שהוא, יש את העולם כמרחב, אמרנו, האור הוא מגלה עולם. אנחנו אומרים זה גם כן בלשון הקודש. איך אומרים, אדם שהוא מוציא ספר חדש או משהו, איך קוראים לזה? מוציא לאור. מוציא לאור, זה קרה? מוציא לאור. העולם יוצא לאור. המשכן זה עולם. יש שם המצוות, הדלקת הנר. יש מרחב של זמן שהוא מקביל, העולם הזה הוא ששת ימים, זה עולם ששת אלפים שנה, לא יותר, אחר כך זה משהו אחר כבר. פריצה מתוך זה, זה מעורר שמחה. אור יש בו שמחה, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. זה שמחה שמתגלה. שמחה היא תמיד מגיעה על רקע של פריצה, של מוגבלות, יציאה מתוך הדבר הזה אל העולם שיבוא אחריו, אחרי הזמן הזה. אחרי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. יוצאים אל הדבר הבא. המושג הזה של זמן נמצא במשכן. הפריצה שלו, הנר הזה דולק יותר זמן ממה שהוא אמור לדלוק. העלאת נר בבית המקדש זה גם כנגד המובן הזה של זמן. איפה נמצאת הפרשה השנייה של הדלקת נר? פרשת אמור, אחרי פרשת המועדות. אחרי שהתורה מצווה על כל הפרשה של המועדות, כל החגים, מגיע לעלות נר. מה עכשיו עניין לעלות נר אחרי פרשת החגים? כי המועדות זה בדיוק נקודת המעבר, היציאה מזמן לעולם הבא. פה מגיעה פרשת המועדות, זו השמחה הגדולה. מועדים לשמחה, חגים מוזמנים לססון. פה זה מגיע. הדבר השלישי שאנחנו נדבר עליו, שאור יש בו מושג של כבוד. כבוד. אנחנו מוצאים בפרשת תרומה, ויקחו, כן, דבר בני ישראל, ויקחו לי תרומה, מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, תקחו את תרומתי. וזאת התרומה אשר יקחו, זהב, הכסף ונחושת. על מה מדובר פרשת תרומה? לבנות את המשכן, לבנות אותו. יש חומרי גלם. זהב, הכסף ונחושת, ותכלת, וארגמיים, ותולעת שני, ושש, ועיזים, ואורות אלים, מאודמים, ואורות חשים, ועצי שיטים, שמן למאור, פסמים, שמן למאור. מה עושה ברשימת המוצרים שצריך לבנות משכן שמן? למה שמן? שמן למאור? שמן למאור זה עבודת בית המקדש. ברשימה שם לא כתוב תביא כבשים, עיזים לקורבנות, תביא קמח למנחות, זה לא מופיע. כי שם זה החומרי גלם לבניית המשכן. למה יש שמן למאור פה? שמן למאור לא ברור מה עושה פה. שמן למאור זה לא חומר גלם שאיתו בונים את המשכן. זה אחרי שיש משכן. זה כמו שכשאני מזמין אצל חברה קבלנית שתבנה לי בית כנסת,
אני לא מצפה שבמפרט תכתוב לי שיש קירות, תאורה, מזגנים וחזן קומפלט. החזן לא קשור למפרט של הבניין. זה בעניין. אחרי זה העבודה של התפילה, טוב, זה כבר, הוא צריך להביא חזנים, בעלי קוראים, זה עוד משהו. שמן למה, אור זה כבר העבודה של בית המקדש. זה לא הרשימה שם, באמת ברשימה שם היא חסרה. את כל הבהמות לקורבנות לא מופיע שם. מה מופיע שם שמן למאור? את השאלה הזו שואלים הראשונים. הדעת זקנים בעלי התוספות הוא אומר, שכשבונים בית למלך, אז האור הוא לא משמש כדי שהמלך יוכל לראות את מה הוא אוכל, או כשהוא קורא עיתון לראות מה הוא קורא. אומר מלך, כן, בארמון של מלך לא מכבים אורות, כי כבוד המלכות זה שהבית מלא אורה. זה הכבוד של המקום, לא מכבים אורות. האור זה חלק מהבניין. מה שמבדיל את זה מבית רגיל שהוא שימושי, הארמון זה כבוד המלכות, זה שהאור דולק שם כל הזמן. כל הזמן דולק האור. האור זה כבוד המלכות, גם אם מלך עכשיו לא נמצא בטרקלין, לא מכבים את האור. משאירים את האור, זה כבוד. אנחנו רואים בכל אירוע שרוצים לכבד אותו, עושים אותו עם תאורה. תאורה חזקה כמה שיותר. זה חלק מהאירוע, חלק מה... שיש אור. שיש אור, מדליקים אורות. וזה פסוקים. והנה כבוד אלוקי ישראל בא מדרך הקדים וקולו ככל מים רבים, והארץ העירה מכבודו. אור וכבוד זה מושג שהולך תמיד ביחד. דבר מואר, דבר מכובד. על כן, באורים כבדו השם. כי לכבד את השם זה באורים, בתי כנסיות. אני לא מדבר על בית כנסת שאין לו כסף, אין כסף, אין כסף, אבל בית כנסת שיש לו כסף, לא חסר כסף. בתי כנסיות שלא יודעים מה לעשות עם הכסף. יש אחד שמה מגיע רוצה לשבת וללמוד, אז אומר לו הגבאי, בוא בוא, אני אדליק לך פה בפינה, אתה תשב ליד האור, חבל על כל החשמל. זה בית כנסת, זה לא בית, ככה עושים בבית. לא צריך את כל האור בבית, מישהו נמצא בחדר אחד. בית כנסת זה בית השם, זה משכן מעט, מקדש מעט. באורים כבדו את השם. תדליק את כל האורות, זה כבוד הבית כנסת שהוא מואר. בית כנסת חשוך, זה עצוב לראות דבר כזה. כבוד השם. באורים כבדו השם. אני לא אומר, בית כנסת שאין לו כסף, אין לו כסף, הוא לא יכול לשלם את זה. אז עובדים מה שיש, אבל כשיש, אז כמו שאתה מבין שצריך כיסאות יפים ושטיחים מקיר לקיר, או אני יודע מה, כל מיני תפאורה לבית כנסת, אור, אור, באורים כבדו את השם. אומר הרמב״ם בהלכות שבת, אחד האנשים ואחד נשים חייבים להיות בבתיהן נר דלוק בשבת, חייבים להדליק נר, הדלקת נרות. שזה בכלל עונג שבת. זה העונג. אדם הולך בליל שבת, מגיע הביתה, אין אור, חושך, הוא נופל, שובר את הראש, לא יכול לראות מה הוא אוכל. עונג שבת זה שיש אור, אפשר להתנהל. אומר הרמב״ם בהמשך ההלכות, ויהיה נר דלוק ושולחן ערוך ומיטה מוצעת, שכל אלו לכבוד שבת. זה כבוד של השבת. והנפקמינה היא, במקום שאין עכשיו, גמרו לאכול, אז לא שיהיה אור. למה? שיהיה אור. כבוד השבת. כבוד השבת זה שיש בבית אור, גם אם זה לא עונג. לפי חלק מהשיטות, כשאנחנו מברכים על הדלקת נר בליל שבת, הרי אצלנו כל הבית מלא אור. מה אתה מוסיף בנר שאתה מדליק? עונג שבת. הנר הזה לא מוסיף כלום. אבל הוא מוסיף כבוד שבת. כן. באירוע של זה מכובד, שמים נרות. זה מכבד. כבוד יש בזה. לפי חלק מהשיטות, זה הסיבה שאנחנו יכולים לברך על נר, כי לנו אין, הנר לא משמש לאור. יש לנו תאורה בלי הנרות. ונועדתי שמה לבני ישראל ונקדש בכבודי. הקדוש ברוך הוא, כבודו נמצא בבית המקדש בעיקר. כל הארץ מלאה מכבודו, אבל בית המקדש זה מקום שהוא מוגדר כמשכן השם. ונקדש בכבודי, מקום שהוא מקום השם, צריך לכבד אותו באורות. כיסא כבוד, מרום ראשון, מקום מקדשנו. מקום מקדשנו זה כבוד, כבוד השם שיהיה אור. כבוד הלבנון אלייך יבוא, ברוש ותדער ותאשור, יחדיו לפאר מקום מקדשי ומקום רגלי אכבד. המשכן, המקדש זה מקום כבודו של השם. אשר על כן, ברור שהמקום הזה חייב להיות באור. אם מקום של, אם אור וכבוד הולכים ביחד, אז בית המקדש הוא שיא מקום של כבוד, חייב להיות באור. אשר על כן,
שמן למאור זה לא חלק מעבודת הקורבנות, אלא זה חלק מהלכות בניין, בניין בית המקדש. כמו שצריך קירות וצריך מזבחות, צריך לבנות את הבית. חלק מבניית הבית זה האור שבו. האור זה לא עבודה, זה חלק מהבית, מהמפרט הטכני של הבניין. בלי אור זה לא, זה לא ארמון, זה בית של בן אדם. חייב להיות בו אור, להראות שזה כבוד השם. לכן שמן למאור מופיע ברשימה, כך אומר הבעלי התוספות, זה עוד ראשונים אומרים את זה. זה מופיע ברשימה של הדברים שצריכים להביא לבניין המשכן, לא לעבודת המשכן. ברור מה שאנחנו אומרים? אור כבוד, כבוד אור. האדם זה היצור היחיד שמבין בכבוד. אתה לוקח בן אדם, אתה נותן לו, אני יודע מה, במבה של איזה מותג. חיבלת אותו, אתה נותן לו במבה מאיזה חברה לא מוכרת, מותג של איזה רשת צרכניות. אומר לך, מה הבאת? מה זה הדבר הזה? מה זה? זה במבה. לסוס תביא לו מספו, תגיד לו, זה מספו מותג. לא מבין בזה. מספו טוב, אוכל, לא טוב, לא אוכל. אין לו, הוא לא יודע לתת נקודות ערך שהם, לבעל חי אין הערכה של דברים. הוא יודע חומר. הערכה זה דבר רוחני שאני נותן חשיבות לדבר. זה חשוב, זה לא חשוב. זה שוקל 100 קילו, זה 100 קילו. במשקל אין הבדל, אבל זה חשוב, זה לא חשוב. מי כבר? אנחנו נותנים לדברים חשיבות, יודעים לכבד דברים, להחשיב דברים. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. כל הבריאה הזאת, החומרית, היא באה לגלות את כבוד השם שברא אותה. דרך הבריאה לגלות את כבודו. היצור היחיד שמבין במושגים של כבוד, שזה פונה אליו לשכל, זה רק האדם. זה היצור היחיד. ולכן הנפש נקראת כבוד. דוד המלך אומר, אורה כבודי, אורה הנבל. מה זה אורה כבודי? כבודו של דוד התעורר, אורה, בעין, להתעורר. אורה כבודי, אלא אורה נפשי. למען יזמרך כבוד ולא ידום. השם אלוקי לעולם עודך. מה זה למען יזמרך כבוד? מה, הכבוד יזמר להשם? למען יזמרך כבוד? הנפש. נפשי תזמר. זה מה שאומר דוד המלך. הנפש היא כבוד. עד כדי כך, אמרתי לכם את זה פעם, שמעתי את זה מרב מוישה שאמר שהוא קיבל את זה מרבותיו. שאם ניקח בן אדם ונרוקן אותו מכל משאבי החשיבות העצמית שהוא מחזיק על עצמו, נצליח להסביר לו עד עומק הנפש שלו שהוא אפס, שהוא כלום ושום דבר, שואף לאפס מהצד של המינוס, האדם הזה ישאל את נפשו למות. הנפש היא כבוד. היא לא רק נקראת כבוד, היא באמת כבוד. כבוד משלם שם כבד. האפר מכבוד זה קלון. כמו קל וכבד. כבוד וקלון. הנפש היא כבוד, תחושת הערך העצמי. אני שווה משהו. לוקחים לבן אדם את תחושת הערך העצמי, דורסים אותו, ואם זה היום עושים שיימינג לאנשים, יכולים להתאבד. זה שתי אפשרויות, כשלוקחים אדם ודורסים אותו למרמס, אבל שופכים אותו לאפס וכלום ושום דבר. אז אחד משתיים, או שהוא ירצה להתאבד, אולי אפילו יתאבד, או שהוא ישתגע. כשהוא ישתגע, אז הוא יחליט שהוא או דוד המלך, או המשיח, אולי הוא נפוליון. הוא יתחיל לדמיין שהוא לא יודע מה הוא. הוא חייב להרגיש שהוא משהו. אז או שהוא ישתגע ודמיין שהוא משהו, או שהוא יהיה ממש נוכח שאכן הוא כלום, אז אין לו טעם בחיים. כי הנפש היא כבוד. לקחת לו את הכבוד, כי יכול לקחת לו את החיים. הוא ימות. זה לחשוב על זה, אבל זה ככה. זה עד כדי ככה זה. הנפש היא כבוד. האדם זה בית היצור היחיד שיודע גם להעריך, לתת נקודות ערך לדברים. אנחנו כבני אדם עושים את זה עם שטויות. נותנים נקודות ערך לדברים שהם חסר ערך לחלוטין. אבל זה הנקודה של להעריך דברים. את זה קיבלנו כדי לדעת לתת את הכבוד לדבר הנכון לבורא עולם. אנחנו לוקחים את המושג כבוד ועסוקים בכבוד עצמנו ומעריכים כל מיני דברים שהם חסר ערך לחלוטין. האדם אמור לראות את כל הבריאה כולה שנבראה לכבודו, ולדעת בכל פרט ופרט בבריאה לצאת לשייך אותה אל הכבוד האמיתי. כדי שהאדם יוכל בכל פרט בבריאה לעשות את זה, הוא צריך להיות שייך לכל דבר. וזה הפלא ופלא שהיה רבי מאיר אומר, אדם הראשון מכל העולם כולו הוצבר אפרו.
אדם הראשון זה יצור שנברא מכל העולם. האדם כולל את הכל, הוא שייך להכל. הוא מבין בהכל, הוא יודע לתת לא לדבר הזה ערך, אלא הערך הנכון למי שברא את הדבר הזה. הוא שייך להכל, זה האדם הראשון. אומר הנביא ישעיהו, כל גג ינשא, זה נבואה לעתיד לבוא, וכל הר וגבעה ישפלו, והיה העקוב למישור, והרכסים לבקעה. ונגלה כבוד השם. העתיד לבוא, למה אנחנו מצפים? שכבוד השם יתגלה, היום כבוד השם זה למרמס, אנחנו עסוקים באלף ואחד דברים לכבד אותם ולהעריך אותם, לא בדבר הנכון. לעתיד לבוא ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו, כי פי השם דיבר. זה מה שישתנה כשהמשיח יבוא, הכבוד האמיתי יתגלה, הדבר שבאמת צריך להעריך אותו. שהיום אנחנו עסוקים באלף ואחד שטויות אחרות, לא בדבר האמיתי. מישהו יודע לאסוף את כל הבריאה, צורת אדם האמיתי, זה היה יעקב אבינו. ויפגע במקום ויעלן שם ויקח מאבני המקום ויעשה מרשותה. בבוקר, כן, וישכם ביעקב בבוקר, וירב היומר, מה נורא המקום הזה, אין זה קים, בית אלוקים וזה שער השמיים. ואז הוא לוקח, כן, את האבן אשר שם מרשותה ויעצב אותה מצבה. שואלים חזל, רש"י על המקום, אבן זה היה אבנים, ויקח מאבני המקום, איך זה נקרא ויקח את האבן? אלא יעקב, כן, כל האבנים הצטרפו ונו לאבן אחת, לאבן השתייה. מה שיודע לאסוף את כל העולם ולומר, מה נורא המקום הזה, אין זה קים, בית אלוקים, וזה שער השמיים. בית המקדש זה מקום שהוא מקום אלוקים. פחד, כבוד. יעקב ידע לעשות את זה. יעקב ידע לעשות את זה. אנחנו מתפללים, כן, בתפילות הימים הנוראים. אלוקינו ואלוקי אבותינו, מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. מתי תתגלה? מלוך על כל העולם כולו בכבודיך, וינשא על כל הארץ בעיקריך, והופע באדר גאון עוזיך על כל יושבי תבל ארציך. וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל, מלך ומלכותו בכל משלה. מתי כבר זה יתגלה? היום זה לא נגלה. זה לא נגלה. זה עומק של הגלות, החושך הזה, אין אור. אין אור. כשחונכים את בית המקדש, חונכים. נקודת החניכה של בית המקדש, מתחילים, רוצים עכשיו, עשו משכן, רוצים עכשיו להכניס אותו לעבודה. צריך לתת את הכבוד, להראות זה הדבר, כבוד השם. איך עושים את זה? אז כל שבט ושבט, יש לו נשיא. נשיא זה מלשון ענן. כן? נשיאים ורוח וגשם עין. נשיא בלשון הקודש זה ענן. ענן הוא גבוה. הנשיאים שהם המכובדים שבכל שבט, המכובדים, הם באים ונותנים מהונם ומעונם ומביאים קורבנות. זאת אומרת, הם באים ואומרים, אנחנו נותנים את כבודנו לבית המקדש. זה היה קורבנות הנשיאים. חנוכת המשכן הייתה בצורה של נתנו כבוד. כל עם ישראל, את האדם המכובד ביותר בכל שבט, הביא קורבן מפואר מאוד לחנוכת המזבח. זה חנך את המשכן. נתנו את הכבוד למקום. האדם יודע לתת כבוד, והכבוד זה לבית המקדש. זה חנוכת המשכן, זה החנוכה. אחרי פרשת הנשיאים, זה פרשת נשוא, שם כתוב את כל הקורבנות, פרשת בעלותך, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. אומר רש"י, למה נסמכה פרשת המנורה לפרשת הנשיאים? לפי שכשראה אהרון חנוכת הנשיאים חלשה אז דעתו. למה? שלא היה עמהם בחנוכה, לא הוא ולא שבטו. י"ב שבטים, בלי שבט לוי. למה שבט לוי לא היה? כי שבט יוסף מתחלק לשניים, לאפרים ומנשה. אז יש לנו ביחד י"ב שבטים, בלי שבט לוי, שבט לוי לא היה בעניין. לאהרון זה כאב, שבט לוי... איפה אנחנו נותנים את כבודנו למשכן? איפה אנחנו בתמונה הזאת? אמר לו הקדוש ברוך הוא חייך, שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומטיל את הנרות. אור, כבוד זה אור, אור, כבוד, באורים כבדו את השם. אמר לו, אתה לא רק בחנוכת המזבח, חלק מהבניין זה האור, וכי לאורה הוא צריך, הקדוש ברוך הוא לא צריך אורה, אלא אתה מדליק אור, לא כי הוא צריך אור, אלא כי אתה, הדלקת האור היא מראה שאתה מכבד את המקום הזה. אמר לו, זה אתה עושה לא רק בחנוכת המזבח, זה כל יום אתה תדליק אור בית המקדש. כביכול, בית המקדש בלי מנורה, בלי מנורות שדולקים בו, חסר בבניין. אתה חונך אותו כל יום, כל יום אתה בונה מחדש, כל יום, כל יום, כל יום. שלך גדולה משלהם, הם מביאים קורבן אחד בחנוכת המזבח. אתה כל יום חונך את הבית, בונה אותו מחדש, בהדלקת המתי ומדליק את הנרות.
הפעם השלישית שהמנורה מגיעה לנו, זה אחרי פרשת הניסים, פרשת בעלותך, אחרי נסו, אחרי הפרשה של חנוכת המזבח. עולם שנה נפש, עולם בחינת מקום, שנה בחינת זמן, נפש בחינת אדם. בכולם האור תמיד מתלווה, בכל מקום, גילוי המציאות יצא לאור, גילוי המציאות, ואמר אלוקים יהי אור, אחרי פרשת תרומה בעניין המשכן, תופיע המנורה. פרשת המועדות, המועדות שהם שבירה של הששת ימים, עוברים אל עולם, מעולם של ששת, אל נקודת היעד, לאן כל זה מוביל? אל חוץ על המסגרת. אחרי המועדות, פרשת המנורה. אורה זו שמחה. השמחה היא בפריצת גבולות, זה אחרי המועדות מדליקים את המנורה, פרשת הדלקת המנורה. הפעם השלישית זה הפרשה שלנו, פרשת בעלותך שהיא אחרי פרשת הניסים. אור זה כבוד, כבוד המקדש שיהיה בו אור, באורים כבדו את השם. הניסים נתנו פעם אחת, אהרון מצטער, מה איתי, מה עם שבט לוי, אנחנו לא נותנים שום דבר. שלך גדולה משלהם, אתה מתי ומדליק את הנרות כל יום, כל יום אתה מראה שכינה שורה בישראל. אתה נותן תוקף לבית הזה בהדלקת האור, ארמון בלי אור, זה מראה שאין מלך, יש חושך, יש אור, אתה מדליק ומיטיב. המשנה אומרת, ואבן הייתה לפני המנורה, ובה שלוש מעלות, שעליה הכהן עומד ומיטיב את הנרות, אומר רבנו עובדיה מברטנורה, קבור בהר הזיתים שמה למטה. ובא שלוש נרות, ובא שלוש מעלות, מעלות זה מדרגות, כנגד שלוש העלאות שכתובות במנורה. בעלותך את הנרות, ואלה את נרותיה לעלות נר תמיד. פה זה נרמה, זה שלוש. עולם, שנה ונפש. בעצם אנחנו חסרי כל אלה. אין לנו את המקום. כי אם אל המקום, כי בית המקדש בתורה תמיד נקרא מקום. לא כתוב ירושלים, בתורה, בחמישה חומשי תורה. כי אם אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך, כל שבטיך לשום את שמו שם, לשכנו תדרשו ובאת שמה. המקום, המקום, תמיד זה המקום. אין לנו את זה. הבית חרב. אין לנו שום הערכה לדברים של רוחניות, אנחנו חפצי עולם של ששת, אנחנו לא כל כך בעולם של מועדים. הצבת היעדים אצלנו היא לקויה. אנחנו מאוהבים, אנחנו מאוהבים בפוסדור, לא כל כך חושבים על הטרקלין. רואים, אנחנו חסרי אור, אנחנו בחושך. אנחנו מאוהבים בחושך. כבוד. כבוד זה מושג שמזמן כבר אין בעולם. עוד הכבוד שיש היום זה רק ביזיון. הכל מבוזה. גם בעולם של, לא עולם של תורה, בעולם של חול, כל הפרות הקדושות, מה שהם קוראים לזה, את כולם שוחטים אחד אחרי השנייה. זה עולם של ביזיון, עולם שמראה ששום דבר לא חשוב. איש הישר בעיניו יעשה, התבעמות, אנרכיה, כן? חירויות של פרט, כן? כפי שהם מציגים את זה, זה לא עולם של חופש, אלא זה עולם של אנרכיה. כל אחד יכול להיות מה שהוא רוצה, איך שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה ואיפה שהוא רוצה. זה עולם אנרכי. אין לנו שום ערך של כבוד, של מכובדות, של באמת כבוד אמיתי. אנחנו נעדרי כל אלה. אנחנו לומדים את הפרשיות האלה. אז הבעל קורא קרא, וזה שאלה לתורה בירך את הברכות, והציבור נגיד שגם הקשיב. אולי אפילו ענה אמן. אבל צריך לשים לב גם על מה אנחנו מדברים פה. פרשיות של אור, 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 נפש של האדם. אנחנו רוצים להיות חפצי אור, חפצי אור. מי שרוצה שמחה, מנוחה ושמחה אור ליהודים, זה רק מי שיודע, כי לשישה כל ברואים ועומדים. כי יום שבתון הוא יום החמדים. זה רק מי שיודע, כן? רק מי שיודע ש... כי כל השישה ברואים ועומדים, זה שישה, זה לא יותר. מוגבלת זמנית. צריך לפרוץ את המערכות האלה. זה עצוב. כן, אנחנו עוד יחסית צעירים, אני פה הבוגר שבחבורה, אני חושב, אבל יחסית זה גם כן צעיר. אנשים מבוגרים שהם מעבר לעולם שאנחנו מדברים עליו, באיזשהו שלב בחיים מגלים
ששום דבר לא יכול לעשות להם את זה. כי הם קולטים את הבלוף של העולם הזה, ששום דבר, שום פריצת גבול, היא לא בעצם פורצת שום דבר, אתה לא מגיע לשום מקום. כי כל פסגה שאתה כובש, אתה מגלה שיש עוד פסגה שבאה אחריה. וביום שהם קולטים שזה עולם של פסגות אינסופיות, ואי אפשר להשתחרר מתוך הדבר הזה, אז בעצם זה הכל מוגבל, זה עצב אינסופי. שם מגיעה תופעה של התאבדויות. זה לא סוד שאחוז ההתאבדויות הגבוה יותר נמצא בשכבות הסוציו-אקונומיות הגבוהות יותר, האנשים העשירים יותר, אחוז המתאבדים גבוה יותר מהעשיר מהעניים. מה שההיגיון אומר הפוך, לעניים אין להם חיים, זקנים, איך הם חיים? אבל לעניים יש לאן לשאוף. תמיד נראה להם שהשמחה מעבר לפינה. העשיר כבר עבר את כל הפינות, הוא ראה שהוא בעצם במעגל אינסופי, הוא רוטף אחרי הזנב של עצמו, ומתייאש. הוא סוגר את הבסטה. שנזכה בעזרת השם, כל אחד מאיתנו, כן, לגלות את ה... את העולמות האלה שחסרים לנו כל כך, זה כמה זה ימלא לנו את החיים. אדם שיודע שהוא לומד עוד קטע בגמרא, שמע עוד שיעור תורה, קיים עוד מצווה. להבין על מה אנחנו מדברים פה. אנחנו בפוסדור שמגיע לטרקלין. אנחנו עסוקים בדבר הכבוד האמיתי. הלוואי, הלוואי ונזכה.